אז בוקר, כמעט צהריים טובים. אז אני מאיה, אני סמנכ"לית המחקר של צ'קפוינט. אני מובילה את מעבדות המחקר שלנו שנקראות צ'קפוינט ריסרצ'. בדרך כלל אנחנו חוקרים יותר קמפיינים שממש סייבר, אבל היום אני אדבר על מחקר שלנו, על השימוש של ג'נרטיב AI לייצור פייק בקמפיינים של בחירות. אז כאן יש לנו מפה, יש עליה 36 מדינות. מה שמשותף ל-36 המדינות האלה הוא שבששת החודשים שבין ספטמבר האחרון לבין פברואר היו בהם מערכות בחירות מסוגים שונים, כלליות, מקומיות וכולי. אנחנו לקחנו את 36 מערכות הבחירות האלה וחיפשנו בעצם שימוש של ג'נרטיב AI לייצור פייק במהלך הקמפיינים. וזה הניתוח שאני אראה לכם כאן. אנחנו מצאנו שבערך בשליש מאותן מערכות בחירות היה שימוש כזה ב-AI לייצור פייק, ואלה נתונים אפילו נתוני חסר בעיניי, בגלל שאנחנו הסתמכנו בעיקר על עיתונות באנגלית, ובהרבה מהמדינות האלה יכול להיות שהיה כזה שימוש שלא יצא מעבר לתקשורת מקומית בשפות שונות. ומצאנו שלושה סוגים שונים של שימושים. יש שימוש של מועמדים בשביל להאדיר את עצמם, ויכול להיות שימוש זדוני, בין אם של מתחרים פוליטיים מאותה מדינה, ובין אם ממש שימוש של מדינות אחרות כדי לפגוע במועמדים מסוימים או במערכת בחירות מסוימת. ואני אציג עכשיו מאוד בקצרה חמישה שימושים כאלה שראינו. מי שמעניין אותו לראות את כולם, אז בבלוג שלנו יש מאמר ריוויו מפורט על כולם. הראשון ואולי הקליל ביותר, בצרפת מועמדת שבעצם בפרסום שלה את עצמה השתמשה ב-AI בשביל לעשות סוג של טאצ'אפים, אם כי מוגזמים בעיניי, לתמונה שלה. היא הודתה בזה אחר כך, זה עורר הרבה סערה בצרפת, ובעיניי החלק הפחות טוב פה זה שמועמדת צריכה להרגיש שהיא צריכה לעשות לעצמה טאצ'אפים למראה כדי להיבחר, אבל כנראה שזו החלטה שלה, ולא היה פה איזשהו שימוש עוין. זה בעצם נגיד פוטושופ, שזה דבר שהיה קיים תמיד, רק כזה על סטרואידים בעזרת AI. המקרה השני, גם הוא מועמד שהשתמש בג'נרטיב AI לטובת עצמו, אבל השימוש כאן כבר יותר מעניין. בפקיסטן, מועמד שנמצא בכלא, ראש ממשלה לשעבר, הוא נמצא בכלא, כמו גם רוב חברי המפלגה שלו, ועדיין הם צריכים לנהל קמפיין למפלגה. מסובך קצת, איך עושים את זה מתוך הכלא, אי אפשר לצלם, אי אפשר להקליט, ומה שהוא עושה זה הוא מוציא מכתבים לאומה דרך עורך הדין שלו, והקמפיין בעצם מתרגם את המכתבים האלה באמצעות AI לקול שלו, ובעצם יוצא הקול שלו מקריא את המכתבים שהוא עצמו כתב דרך שימוש ב-AI, יצירתי, מעניין, ואני אגיד אפילו יש פה איזשהו שימוש חיובי, כי בפקיסטן יש אחוזים יחסית גבוהים של אנאלפביטים, בעיקר בקרב נשים, שכן, יש להן זכות בחירה, וכ-50% מהן לא יודעות קרוא וכתוב, אז דווקא השימוש הזה ב-AI אולי עזר בלהוציא את המסרים האלה לקהל בוחרים ובוחרות גדול יותר. ופה אנחנו עוברים לשימוש לרעה ב-AI, עם הבחירות בסלובקיה. יש לנו כאן שתי מפלגות, אחת מהן תומכת קרמלין, השנייה פרוגרסיבית, ומה שאנחנו רואים כאן זה שהוציאו הקלטות לכאורה
של של המועמד הפרוגרסיבי, שבהן הוא מדבר לכאורה עם עיתונאי מקומי, ומדבר מדבר גם על איך שהוא מתכוון לקנות קולות ממיעוטים מוחלשים במדינה, גם על שחיתויות שונות שהוא עשה ומתכוון לעשות, וגם ואולי הכי חשוב, על זה שברגע שהוא ייבחר הוא מתכוון להכפיל את מחירי הבירה. לא דבר שהבוחרים רוצים לשמוע, ומה שבעיקר מעניין כאן זה התזמון שבו שחררו את אותן הקלטות לכאורה. ההקלטות שוחררו יומיים לפני הבחירות. בסלובקיה יש חוק שבו יש 48 שעות של החשכה. זאת אומרת שלפני בחירות אסור לא למועמדים ולא למדיה לדבר על הבחירות. ולכן בעצם יצא שמי שהוציא את הפייק הזה, יכלו להוציא את זה כי הם הוציאו את עצמם מחוץ לחוק, אבל בעצם המועמד האמיתי והמדיה, התקשורת האמיתית, לא יכולים להגיב לזה. אז אנחנו רואים פה איך ממש יש פה ניצול, אפילו לרעה, ניצול ציני של החוק, כדי לקדם את התכנים הפייק האלה. בארצות הברית, כנראה שהנשיא ביידן הוא מועמד טוב לייצור פייק, זה תופס. לפני כמה חודשים, בחירות המקדימות בניו המפשיר, ואנחנו רואים שמתקבלות שיחות למצביעים של המפלגה הדמוקרטית, ובהן נאמרים הדברים האלה. בואו נראה אם זה יעבוד. רגע. אוקיי, זה לא יעבוד. אבל הקלטה של, שוב, לכאורה הנשיא ביידן מתקשר אל הבוחרים ואומר להם שהוא מבקש מהם לא ללכת ולהצביע בבחירות המקדימות, כדי לשמור את הקול שלהם לבחירות שיהיו בנובמבר. מן הסתם יש להם קול גם כאן וגם כאן, אבל יכול להיות שלא כולם מודעים, יכול להיות שזה יעורר איזשהו ספק, ובכל זאת אם המועמד שלך אומר לך לא ללכת להצביע, אז אולי הוא יודע משהו שאתה לא. אבל אנחנו רואים שבעקבות הסיפור הזה, בעצם בית המשפט או השלטון הפדרלי הוציא מחוץ לחוק שימוש של AI ליצירת פייק בשיחות מוקלטות. נשמע כמו משהו שבטח יש איזה חוק שאמור היה לחסות את זה, אבל מסתבר שאין. וזאת נקודה מעניינת לנושא איך שבעצם הרעים מאוד מאוד ממהרים להשתמש בטכנולוגיות חדשות לטובתם, ואולי בצד המגן ובטח שבצד המשפטי לפעמים אנחנו מאחורה וצריכים להדביק את הקצב. והמקרה האחרון בטיוואן, הנשיאה לשעבר מפרסמת ספר של 300 עמודים, היא הנשיאה המכהנת לדעתי בשלב הזה, ספר של 300 עמודים שנקרא The Secret History of Tsai Ing-wen, זהו שמה, אלא שהיא מעולם לא כתבה את הספר הזה, 300 העמודים נכתבו על ידי Generative AI, וב-300 העמודים האלה היא מתארת גם שחיתויות שונות, גם כל מיני התנהגויות של התעוללות מינית, ואיך שהיא בוגדת בגזע הטיואני, מאוד מאוד בפירוט. אנחנו לא יודעים מי היה אחראי על כתיבת או הייצור, החילול של הספר הזה, אבל אנחנו יודעים שאחר כך כדי להפיץ את הספר הזה לקהל כמה שיותר רחב, היה שימוש בכלים מדינתיים סינים, כדי להפיץ את זה גם במיילים רבים, גם בטיק טוק וסושיאל מדיה, כלי סושיאל מדיה שונים, ובהרבה מאוד ערוצים שאנחנו יודעים שהם בשליטה של השלטונות הסינים, שלא יפתיע אתכם אם אני אגיד שהם והיא פחות מסתדרים. אז אנחנו רואים שזה בעצם שימוש מעצמתי בכלים שונים כדי לקדם פייק שמיוצר על ידי AI ולהתערב במערכות של בחירות מקומיות. זהו, אז דיברתי, נתתי 5 דוגמאות מתוך אלה שמצאנו,
ואני רוצה להגיד פה שבסופו של דבר לא תיארתי בכלל מי כן או לא נבחר באותן מערכות בחירות, ואני חושבת שזה לא העיקר בשלב הזה. אני חושבת שהעיקר הוא שהשימוש בפייק גורם לנו להרהר או לערער במוסדות כמו שאנחנו מכירים אותם. אנחנו לא יודעים להפריד בין המציאות לבין הפייק, ובטח שבמדינות דמוקרטיות זה יכול לעשות הרבה מאוד נזק, כי כל אחד יחליט אם הוא רוצה להאמין למה שהוא כבר מאמין בו ולסכמות שלו, או שהוא רוצה להאמין למה שמעניין, למה שמצחיק, אבל אין לנו בסיס אחד של אמת. ואני אגיד שהשימוש כרגע שאנחנו רואים בפייק הוא בעיקר באודיו, שזה דבר שהרבה יותר קשה להתכחש עליו, הוא חי שלא בתוך קונטקסט, ויותר קשה להוכיח שהוא לא נכון. אנחנו רואים, כמו שאמרתי, את השימוש הזה של הרגע האחרון, כשעוד אין זמן ולפעמים אין יכולת להגיב לאותו פייק ולהכחיש אותו. ושכאמור אנחנו צריכים לעשות הרבה אדפטציות גם של המיינדסט שלנו כאנשים ובמה אנחנו מפקפקים ולמה אנחנו מאמינים, וגם בכל המערכת העוטפת של המשפט ושל התקשורת, כדי להראות איך אנחנו לא נותנים יד ליצירה של הפייק. תודה.